סרטן הריאה נחשב למחלה קשה ומסוכנת. סרטן ריאה מסוג תאים קטנים נחשב לאלים ולקטלני יותר. גידול זה נוטה להתפשט במהירות וההישרדות הממוצעת של המטופלים עומדת על פחות משנה. אבל בשנים האחרונות נוספו טיפולים מסוג אימונותרפיה שנותנים תקווה לחולים ולבני משפחותיהם. על כך נדבר היום עם הדוקטור עבד אגבריה, מנהל היחידה האונקולוגית בבית החולים בני ציון ומומחה לטיפול בסרטן ריאה, ועם הדוקטור שני שילה, מייסדת ומנכ"לית העמותה הישראלית לסרטן ריאה. תודה לכם שהגעתם לאולפן. תודה רבה. נתחיל איתך, דוקטור אגבריה, החולים בסרטן ריאה, על אילו מספרים אנחנו מדברים בכל שנה? לצערי הרב, כ-2,500-2,600 מקרים חדשים שמתווספים כל שנה במדינת ישראל, חולים עם סרטן ריאה. כן, שזה מספר עצום, פשוט עצום. איזה תתי סוגים יש למחלה? כי אני מבין שזה לא רק סרטן ריאה. נכון, והיום המטרה שלנו זה באמת להתרכז יותר בקבוצה של, באמת, של החולים, הקבוצה מאוד מיוחדת של החולים עם הסמול סל. אז כשמסתכלים על 2,600 מקרים חדשים, אנחנו מחלקים אותם לקבוצה אחת גדולה של non-small cell lung cancer, שזה מהווה את העיקר, את המסה הגדולה של החולים, 80-85%, ואז יש לנו 15% בערך חולים עם סרטן ריאות מסוג small cell, או התאים הקטנים. התאים הקטנים. כן. שמה בעצם מייחד את הקבוצה הזו? למעשה, מה שמייחד קודם כל את המחלה הזאת, שהיא קשורה כמעט באופן, בוא נגיד, ישיר לעישון. 99% מהחולים שמאובחנים עם small cell lung cancer הם אנשים מעשנים, ולכן יש קשר ישיר עם העישון. המחלה הזאת היא מחלה מאוד אגרסיבית, מאוד אלימה. ההתנהגות שלה באמת שונה לחלוטין מסרטן הריאות מסוג non-small cell lung cancer, הן בגלל הרקע של העישון הכבד, מחלות ה-COPD, אבל גם הביולוגיה של המחלה היא מחלה אלימה, אגרסיבית, מתקדמת מהר. החולים מתייצגים לרוב עם מחלה שהיא מחלה מפושטת, אי אפשר לעשות ניתוח במחלה הזאת, ולכן בסמול סל. בסמול סל, אני מדבר על הסמול סל, ובזה אנחנו נתרכז, כן? כן? וגם הטיפולים לצערנו הרב, 20-30 שנה לא חל איזשהו שינוי מהותי בטיפול, והטיפול הוא עדיין, האבן היסוד זה טיפול כימותרפיה, שילוב של כימותרפיה, והתוחלת חיים של החולים האלה, לצערנו, היא פחות משנה, עם כל הטיפולים שאנחנו נותנים. כן. ולכן המחלה הזאת היא מחלה מיוחדת, צריכה דגש מיוחד, תשומת לב מיוחדת, כי לחולים האלה יש, מעבר לטיפולים, יש גם צרכים, בגלל שהמחלה מאוד אלימה ומאוד אגרסיבית ומתקדמת מהר, הם צריכים וזקוקים לליווי מסוג אחר, שונה משאר החולים שאנחנו מכירים עם סרטן הריאות. כן, ואת, דוקטור שני שילה, מכירה לצערנו מקרוב את המחלה הזו. את רק לפני שבועיים איבדת את בעלך לסרטן ריאה, אז קודם כל תנחומיי. תודה, תודה. בואי נחזור קצת לזמן שאתם קיבלתם את הבשורה הזו שאלעד לקה בסרטן ריאה. מה עובר על משפחה, איך זה קורה? כן, אז תראה, זה בדיוק העניין, כשמבשרים לך דבר כל כך קשה, השמיים נופלים, אתה מפורק, כאילו, לקבל בשורה של סרטן ריאה גרורתי, זה אי אפשר לתאר, זה כאילו העולם מתהפך, ופה גם אני אקשור את הסטיגמה שיש לסרטן ריאה, זה שכמו שדוקטור אגבריה הסביר, אז 80% מהמאובחנים הם מעשנים ומעשנים לשעבר, אבל 20% מעולם לא ישנו, והם יותר צעירים, והמספר הזה הולך וגדל, וכך היה בעלי, הוא מעולם לא ישן, והוא אובחן בגיל 43. ובאמת לאוכלוסייה הזאת יש יותר סיכוי גם למצוא שינויים גנטיים שמניעים את המחלה, שלהם יש טיפול ממוקד. אבל מה שאני חווה מהשטח, מהמשפחות, בתחום, וסרטן ריאה עבר מהפכה מדהימה בשנים האחרונות, ויש לנו אנשים היום שחיים עם סרטן ריאה, אבל באמת הקבוצה של הסמול סל, אין כמעט התקדמות, כי המחלה מאוד מורכבת,
אבל כן הייתה... מאוד מלימה, מאוד מהירה. כן, וכן הייתה התקדמות, באמת, בטיפולים אימונותרפיים, שיכולים לעזור לחלק מהחולים. כן, לפני שנדבר על הטיפולים האלו, את בעצם ייסדת עמותה, עמותה לחולי סרטן ריאה ובני המשפחות שלהם. איך אתם עוזרים למשפחות, לחולים בעמותה? אז בעצם, אתה יודע, במיוחד לאור מה שעברתי בשבועיים האחרונים, אני פשוט רציתי שלאנשים יהיה יותר קל, ושלא יהיה כל כך קשה כמו שלי היה, כמו שלנו היה. את אלעד במשך תקופה ארוכה. 11 שנה, כן. הוא סוג של שבר את כל סטטיסטיקה האפשרית ב... שהיום כבר קיימת, שהיום קיימת עם החולים האלה, עם החולים האלה ש... שמבינים את הביולוגיה ושיש תרופה שמתאימה לביולוגיה שהניעה את הגידול. אבל ברח לי הרגע. התמיכה במשפחות. כן, אז מה שאנחנו עושים, באמת המטרה הייתה לעזור בכמה בעצם אופנים. דבר ראשון, להנגיש מידע עדכני וחדשני בעברית לאנשים, כי אני בתור חוקרת ורופאה עשיתי מה שיכולתי, אבל לא כל אחד יודע לקרוא מאמרים וכולי. אז דבר אחד, באמת אנחנו מנגישים מידע בצורה מאוד רחבה, שידרנו מהכנס העולמי, רק לפני שלושה חודש שידרנו רעיונות עם הרופאים, ונורא מרגש ככה להנגיש לאנשים את, את המידע. יש לנו מערך שלם של תמיכה נפשית, כולל קבוצות תמיכה, תוכנית מנטורינג, מאמנות רפואיות, קואוצ'ריות שעוזרות. אין ספק שזה עוזר, במיוחד במצבים האלו. דוקטור אגבאריה, באמת, עד עכשיו, כמו שאתה אמרת, לא היו יותר מדי כלים, אבל בשנים האחרונות אנחנו רואים את הטיפול האימונותרפי שדי מחולל פלאים בתחום הזה. נכון, לשמחתנו זה מחולל פלאים בחלק מהחולים, בחלק מהמחלות, אבל בחלק מהמחלות עדיין לא לצערנו, ויכול להיות שזה שהוא שיפור מסוים, שפחות, הרבה פחות ממה שאנחנו מצפים. אז באמת, בתחום של סרטן ריאות, אם ניקח את המסה העיקרית, ה-non-small cell, זה עשה מהפכה אמיתית ורצינית. התרופות, באמת, אנחנו לאורך 10 שנים כמעט נותנים אותן. עכשיו התרופות האלה התקדמו מהשלב המתקדם, שלב 4, גם לשלב של המחלה המוקדמת בטיפול הטרום ניתוחי, או בתחום, בטיפול לאחר הניתוח כטיפול משלים. בתחום של ה-small cell, לצערי הרב, הצעדים הם לא צעדי ענק. הייתי אומר שהתוצאות הן טובות, אבל הן עדיין צנועות. אנחנו יודעים היום שתוספת של אימונותרפיה לטיפול הסטנדרטי, זה לא בא במקום. בקו הראשון, ברגע שהמחלה מפושטת, יכולה לשפר את הסיכויים של החולה בעוד כמה אחוזים. אני לא אקרא לזה עשרות אחוזים בשביל לא לבלבל את האנשים, אלא בעוד אחוזים, אנחנו מדברים על בשלוש שנים, זה יכול לשפר את תוחלת חיים לשלוש שנים בעוד, בוא נגיד, כ10%, משהו כזה. ליתר דיוק זה 12%. ששואלים אותי למען האמת במחלה ששנים לא היה בה שום התקדמות, באמת, והתוחלת חיים היא פחות משנה. עכשיו, 10%, 12% האלה, זה מתורגם לחולים בסופו של דבר. כלומר, אם אנחנו לוקחים מהחולה, אז אנחנו יכולים להשפיע על המהלך, בינתיים לשלוש שנים, מה שאני יכול להגיד מבחינה מדעית, להשפיע על המהלך של המחלה ב10 חולים. אנחנו תמיד אומרים, ובטח שאני תצטט את זה, כל חולה זה עולם ומלואו. אז אני לא יכול להחליף את החולה הספציפי ולהגיד... עד כמה זה חשוב או לא חשוב, אבל אני חושב כאילו שיש מקום לאימונותרפיה בקבוצת חולים האלה. אנחנו לא יודעים באמת ה-12% האלה או ה-10% האלה, מה המאפיינים הקליניים שלהם, איזה חולים באמת ירוויחו ואיזה חולים לא ירוויחו, ולכן מכאן כאילו נובעת, בוא נגיד, השאלה, איך אנחנו נוכל לבוא ולהגיד למי לתת ולמי לא לתת את הטיפול הזה. כן, הטיפול הזה, אני מבין שהוא לפחות כרגע נגיש רק דרך הביטוחים הפרטיים. נכון, נכון. נכון לעכשיו. זאת נקודה מאוד מאוד כואבת, אם אני יכולה להתייחס, ואני גם אדגיש, בהמשך לדברים של דוקטור אגבאריה, זה שחלק מהחולים, כלומר, חלק לא יגיבו וחלק יגיבו, וחלק יגיבו מאוד טוב.
החולים האלה, מאחר והטכנולוגיה הזאת היא כרגע היא לא משהו שמאושר בצורה רחבה, אז מי שבסוף יצליח לקבל את הטיפול, זה מי שיש לו ביטוח פרטי. ביטוח רפואי פרטי, לא קופת חולים. כן. וזה פשוט עושה איפה ואיפה בין אוכלוסייה יותר עשירה לאוכלוסייה פחות עשירה. ואם אנחנו לוקחים בחשבון שמדובר במחלה ש-80% הם, שרובה, זה לא 80%, זה 99% הם מעשנים או מעשנים לשעבר, אנחנו מדברים על האוכלוסייה עם פריפריה, לאו דווקא גיאוגרפית, סוציו-אקונומית וגם גיאוגרפית, וזה קורה את הלב. תשמע, כשאני רואה את המשפחות האלה שאומרים מה, כאילו, אין לנו, אנחנו לא יכולים להשיג את התרופה הזאת, מה אנחנו עושים? אי אפשר, כלומר, בשביל זה קיימת מדינה, בשביל כן. לתמוך בחולים האלה ולהנגיש להם טיפול שלחלקם יכול מאוד לעזור, וכל חולה זה או 0 או 100, או שאתה מת, או שאתה חי. לגמרי. חברים, תודה רבה שהגעתם לאולפן, תודה לשפע האינפורמציה הזו. עד כאן אנחנו. תודה.